וואלה, אני חושב לשבת ככה פה זה טוב. הם כולם סוגרים עלינו. אבל לא להיחשף, לא משנה מה, לא לראות, לא להיחשף. תנו להם לריב ביניהם, תנו להם לאכול אחד את השני. יש להם לכולם כוונות טרמיות, יש לכולם זה, אז צריך להיזהר מאחר הזה. רק בוא נראה מה צמצום עכשיו. עלינו, עלינו, עלינו. מה לא עלינו? עלינו. רק תשתדל לא לזוז יותר מדי, סריקו את השטח. הנה, אני רואה כמה ממולנו. אחד, סליחה. קונטקט! אתה לא נורמלי. אבל זה לא רק, זה לא הקטע של ההריגה, ציינון, כל המפה יודעים איפה אנחנו. רואים במפה? כל ירי שלך. איפה? ראיתי. עמית, לא לזוז יותר מדי. הורדתי אותו. מתו. מפסיק, חדלש. סיינון, מספיק, אנחנו נגד ארבע... איפה? סימון! קונטקט! כן. אנימי מובמנט! אנחנו לא יכולים להתקדם אליהם, יודעים איפה אנחנו גם. עושה להם מסך עשן, אני עושה להם. שיזדיינו, קדימה, לך הצמצום, אותו מקום, קדימה, איפה שצנון, בואו, עמית. עמית, ימינה, עמית. שכב צנון. יש לנו יתרון ענק, אנחנו נגד סקוואד. זה הזמן שלכם לנצח, קדימה. סימון, מה זה פה? סימון! אש כבד, קדימה! קדימה! Less than 5 remain standing.